ברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו גם ביוטיוב וגם באתר, אתם מוזמנים להיות המנויים שלנו ביוטיוב, אחלה תכנים. ולפני כמה ימים פורסם, צביקה קליין פרסם שמנהיגים אורתודוקסים בארצות הברית פרסמו במכתב שלפיד, זה המילים, תוקע טריז בין ישראל ליהודים ברחבי העולם. אז אנחנו היום עם לאה אהרוני מארגון עם אחד, ארגון אורתודוקסי, בעצם את לאה, מנהלת הפעילות פה בישראל. שלום לאה. שלום. אז קודם כל ככה בכמה מילים, בואי תספרי לנו על הארגון שלכם, מה מדובר? הארגון שלנו פועל לקידום הקשר וחידוק הקשר בין ישראל לתפוצות, ואנחנו עושים כל מיני פעילויות כדי להביא את האמירה של יהדות התפוצות, לתמוך בישראל וגם להיות מעורבים במה שנעשה פה, כמובן מהמקום של ענווה, לא כאיזושהי הכתבה לישראל, אבל אנחנו מאחדים אנשים שמאוד אכפת להם מישראל, שמגיעים לישראל הרבה, יש להם אמירות על מה שקורה בישראל, ואנחנו מביאים את האמירות שלהם למנהיגים בישראל, מתוך מקום של קשר והידוק הקשר, על בסיס המסורת המשותפת שלנו. בסוף מה שמחבר את היהודים של תפוצות וישראל, זה שאנחנו בעלי אותה מסורת, יש לנו אותה מורשת של 3,000 שנה, ושום דבר לא יכול לנתק את הקשר הזה. מה הסדר הגודל פחות או יותר של ההשפעה שלכם, של הקשר שלכם בין ארצות הברית, הקהילות שאתם מייצגים בארצות הברית? אז יש לנו כ-150,000 איש שכבר לקחו חלק בפעילויות שלנו, מ-50 מדינות, מלמעלה מ-1,000 ערים בעולם. אנחנו בקשר גם עם ארגונים אחרים, ולפעמים מאחדים ארגונים שונים בתפוצות לפעילויות. אנחנו מביאים קבוצות מתפוצות לישראל ומישראל לתפוצות, פעילות מאוד ענפה. אוקיי, ועכשיו כשאתם יוצאים עם אמירה כזאת לגבי יאיר לפיד, שהוא ממש לפי מה שאתם טוענים, אתם, עוד ארגונים, אני לא יודע בדיוק עוד מי אחראי לאמירה הזאת ומי חתום עליה, שהוא תוקע טריז בין יהודי התפוצות, זאת אמירה רצינית מאוד. מה אתם מתכוונים להגיד בעצם? אז אנחנו הוצאנו את המכתב הזה באמת ליאיר לפיד בשבוע שעבר, כתוצאה ממעשה שהיה שיאיר לפיד הגיע לארצות הברית, הוא נפגש עם הנציגים של הארגונים היהודיים בארצות הברית, והוא אמר להם שבישראל הולכת להיות דיקטטורה, שישראל הופכת להיות פחות ופחות דמוקרטית בגלל הרפורמה, ושהם חייבים להתערב. עכשיו זאת לא האמירה הראשונה שלו, הוא כבר עשה מפגשים כאלה, וכבר אמר את האמירות האלה, אחר כך הוא חזר לישראל ואמר לישראלים, שהרפורמה מסכנת את היחסים שלנו עם יהדות התפוצות, מעניין למה, ואנחנו יצאנו עליו במכתב, כדי להסביר לו את הנזקים של האמירות שלו, ושל הדרכים שבהם הוא פועל. איפה אתם באמת רואים את הנזקים? אתם רואים בעצם שאחרי המפגשים איתו, נוצרים באמת, כמו שאתם קוראים לזה, טריז בין מדינת ישראל לבין קהילות בארצות הברית וביתר מקומות בעולם? אז קודם כל חשוב לי להגיד שלארגון שלנו אין עמדה רשמית לגבי הרפורמה המשפטית. זאת אומרת, אנחנו לא חושבים שליהדות התפוצות צריכה להיות עמדה רשמית, איך תראה הרפורמה המשפטית בישראל ומה יהיה הצורה שלה, אנשים שהם חלק מהארגון שלנו חושבים שישראלים מסוגלים לקבל את ההחלטה הזו בעצמם. אבל יחד עם זאת, כשמגיעים מנהיגים ישראלים לארצות הברית ולקהילות היהודיות בחו"ל, ואומרים את האמירות האלה שהרפורמה הופכת את ישראל לדיקטטורה, שישראל הולכת להיות פחות דמוקרטית וכו' וכו', הם גורמים נזק בשלושה שלבים. השלב הראשון, הם באמת תוקעים טריז בין יהדות התפוצות לישראל, כי כשאתה אומר ליהודים אמריקאים שישראל הולכת להיות דיקטטורה ופחות דמוקרטית, אז אתה פוגע בתמיכה שלהם בישראל, ואני חייבת להגיד לך שבאופן מסורתי, הארגונים היהודים הגדולים, הפדרציות, לא נכנסים לתוככי הפוליטיקה הישראלית, הם לא נוקטים עמדות לגבי התהליכים הפנים ישראלים, ובפעם הזו, עם הרפורמה הזה, בפעם הראשונה מדי הרבה שנים, שהפדרציות החליטו לקחת צעד בוויכוח הפנים ישראלי בנושא של הרפורמה, ויצאו נגד הרפורמה, שזה משהו שדווקא ביקשנו מהם לא לעשות, כי אנחנו חושבים שזה לא דבר נכון. אז הנזק הראשון הוא באמת ביציאת והעמקת קרע בין יהדות התפוצות וישראל, מה שגם שהארגונים הרפורמיים
הרבה מאוד מנגנים על זה, וכל הזמן מדברים על הקרע בין יהדות התפוצות לישראל. אז זה שלב ראשון בנזק. וזאת אומרת, זה מעמיק בעצם את הקרע שממילא תמיד היה מעורער, בטח מול הקהילות הרפורמיות. לצערנו אנחנו רואים את התופעה הזו שמנהיגים רפורמים נכנסים לבתי כנסת ואומרים, בישראל לא סופרים אתכם, ישראל לא המדינה שלכם, ישראלים לא מכירים את התנועה הרפורמית ואכן אין לכם מה לחפש שם, והדבר הזה יוצר קרע, ואמירות כמו אלה של לפיד מנגן על אותו הקרע, כאשר הארגון שלנו וכמו שלנו דווקא בא להגיד את ההפך, יש קשר בל ינתק בין יהדות התפוצות לישראל, אנחנו חייבים לחבר את הקצוות וליצור חיבור יותר עמוק, אז זה לגבי הקשר של יהדות התפוצות, אבל יש פה עוד שני דברים שיוצרים את הנזק היותר כבד, כשחברי המחאה מגיעים אחרי נתניהו לאיטליה, או לאנגליה, או כשלפיד מגיע לארצות הברית, והוא אומר שישראל הופכת להיות למדינת דיקטטורה, האמירות האלה מחלחלות לתוך המדיה המיינסטרים, הם מגיעים עם המסרים האלה גם לקבל החלטות ולפוליטיקאים בארצות הברית ובמדינות אחרות, וזה יוצר דה-לגיטימציה של ישראל כמדינה, לא של פוליטיקאי כזה או אחר, ולא של ממשלת ישראל, אלא של ישראל כמדינה, וזה נזק מאוד מאוד כבד, והתוצאה השלישית, שזה משליך אחר כך על הביטחון של הקהילות היהודיות בחו"ל, בחוץ לארץ הלא יהודים לא מבדילים בין סוגים שונים של היהודים, ברגע שאתה אומר להם שישראל היא דיקטטורה, שיש פה פשיזם וכולי וכולי, הם אוטומטית משליכים את זה על הקהילות המקומיות, וזה מסכן את הקהילות המקומיות מבחינת הביטחון שלהם, ולכן בסופו של יום, לפיד בא ואומר את האמירה שלו והולך, אבל אחר כך הקהילות היהודיות התמודדו עם יותר אנטישמיות בגלל זה. כן, וואו, זה בכלל אמירה מרחיקת, זאת אומרת בעצם גם האנטישמיות גוברת, זה לא רק הקרע הפנימי, זאת אומרת יש גם קרע פנימי, פנים יהודי שנוצר בגלל זה, בין הקהילות הרפורמיות, לצורך העניין הקהילות שממילא מתנדנדות והיחס שלהם לציונות ולמדינה הוא ככה, גם ככה מעורער, וגם, את אומרת שגם היהודים עצמם, בסופו של דבר כולם נפגעים בגלל אנטישמיות שגוברת. בדיוק, אנחנו ראינו השבוע שהשר סמוטריץ' קיבל רק לפני יומיים מכתב עם צלב קרס מקליפורניה. איך הם הגיעו לזה? איך אותו אנטישמי פשיסט בקליפורניה ידע מי זה סמוטריץ' ולשלוח לו מכתב? הוא צרח את זה מתוך התקשורת הכללית, ולשם זה הגיע מתוך התקשורת הישראלית והיהודית. לפני כשבועיים חברי המחאה החליטו לעשות מיצג בנתב"ג, וכל תייר שיצא משדה התעופה קיבל מדבקה, ברוך הבא למדינת הדיקטטורה, או ברוך הבא לאיום הגרעיני החדש שזו ישראל. התיירים האלה שמגיעים וצורכים את המסרים האלה מישראלים, עם איזה מסרים אנחנו חושבים שהם חוזרים אחר כך לחו"ל? ואת אומרת, הדברים האלה בטווח הארוך גם מערערים, גורמים בעצם בכלל, לאומה האמריקאית ובכלל, זאת אומרת, כל האנשים האלה, לא רק בתפוצות, לא רק אצל היהודים, היחס לישראל הולך ובעצם נפגם. תשמעי, זה באמת דברים חמורים מאוד, דברים חמורים מאוד. אז סתם אני רוצה לשאול ככה, את מצפה ממנו בסופו של דבר, נגיד, יאיר לפיד, כן, השמאל, הוא נאבק על התפיסת עולם שלו. אז מה את אומרת לו? כאילו, אל תכניס את זה בכלל, תוציא אותנו מהמשחק, או כי בסוף בן אדם רוצה להיאבק על תפיסת העולם שלו. מה את אומרת לו? איפה, מה הגבול? אני חושבת שקודם כל כראש האופוזיציה, זה לא רק יכולתו, זה מתפקידו להעביר ביקורת על מדיניות של הממשלה, זה בדיוק בשביל זה הוא נבחר להיות יושב ראש האופוזיציה. אבל חייבים להיות גבולות, אי אפשר לשרוף את המדינה, ואי אפשר לשרוף את יהדות התפוצות על הדרך. ואם רוצים לראות דוגמה, אז נפתלי בנט היה בשבוע שעבר בתפוצות, הוא יצא לאיזשהו בליץ תקשורתי להסברה הישראלית בתקשורת, והוא אמר באופן מפורש, אני את המחלוקת אשאיר בתוך הבית, אני לא אלך עכשיו ל-CNN וללכלך על ממשלת ישראל, כי בנט מבין, כשאתה מלכלך ב-CNN על ממשלת ישראל, אתה מלכלך על כל מדינת ישראל ועל כל העולם היהודי, על כל עם ישראל, ויש לזה מחירים. אז אפשר לנהל מחלוקות, אפשר גם לדבר, אפשר להגיע לארצות הברית ולספר מה אתה חושב, אבל לא בצורה שיוצרת נזק. כן, זאת אומרת, להשלכות של המחלוקות הפנימיות שלנו, אם אנחנו
אם אנחנו עוברים את הגבולות, כל העם היהודי, גם בתפוצות, מקבל את ההד הזה. דברים מאוד מאוד חשובים. תודה רבה לך, ממש תודה רבה, אנחנו נקווה לטוב, גם שהמחלוקת הזאת תירגע, וממילא באמת תשפיע גם טוב לכל היהודים בעולם. תודה רבה לך. תודה רבה לכם, אתם מוזמנים, כמו שאמרנו, ביוטיוב ובאתר לעוד תכנים. תודה רבה לכם.